הודעת הדירוג שקיבלנו היום מסוכנות הדירוג פיץ' ושומרת על דירוג האשראי של ישראל A+, עם תחזית יציבה, מוכיחה שוב שהכלכלה הישראלית איתנה וחזקה, מי שמשקיע כאן מרוויח. אנחנו ברוך השם מתחילים לראות את האור בקצה המנהרה, גם באינפלציה שמתמתנת ומתחילה לרדת. הריביות בעזרת השם ירדו בהמשך של המהלך הזה. אנחנו ממשיכים להצעיד את כלכלת ישראל באחריות, בנחישות, במקצועיות, ויודעים שהמשימה מספר אחת שלנו זה להיאבק ביוקר המחיה. נפתח יבוא, נמשיך מדיניות של שוק חופשי, תחרות, טוב לכלכלה, טוב לאזרחי ישראל.